היום אני אראה לכם איך לעשות תמיד שאני קוראת לו סינגל מרובע. ואני לא אתן הסברים עכשיו ולמה קראתי לו ככה, ואני יודעת שהוא לא באמת נראה ככה. זה. אני ואחי המצאנו אותו, הוא לא תמיד שכולם יודעים עליו. נראה לי שאני ואחי המצאנו אותו כי אף פעם לא ניסינו אותו ואף פעם לא ראינו את המצבים, ואנחנו מכירים כמעט את כל הצמידים שמעלים. וזה סינגל בעצם משולש, שהוא שונה מסינגל מרובע. אז אנחנו עכשיו נתחיל לעשות סינגל מרובע. ואם אתם תמשיכו לראות את הסרטונים בערוץ שלי, אני אוכל להראות לכם איך לעשות טבעת 8 מטורלל, ואני אוכל להראות לכם איך עושים כוכב מתפוצץ, וגם אני אוכל להראות לכם איך עושים טבעת סינגל משולש, וצמיד סינגל משולש, וצמידים רגילים אפשר גם, טבעת כוכב מתפוצץ, לבבות, טבעות בלי רווחים, טבעת עם רווחים, שרשרת עם רווחים, שרשרת בלי רווחים, כל מיני שרשרות, וכל מיני דברים חמודים. אני גם אראה לכם איך לעשות צמידים מיוחדים שבעצם אפשר לחלק אותם ככה, שזה בעצם לא צמיד יותר מגומי כזה למשחק, ככה זה בערך, או דבר כזה שגם זה מאוד יפה. אוקיי, בשביל להתחיל אנחנו צריכים לום, סיקלי, שזה בעצם סוגר, 26 גומיות בצבע אחד ועוד 12 גומיות בצבע אחר. סיקלי. מאוד, וזהו. וכמובן שבהמשך אני אגיד מאוד נשים לדברים הבאים. ולא. אפשר גם מסרגה למי שלא נוח מסרגה. אני חושבת שכדאי מסרגה, לא כי זה לא יותר נוח לי, כי זה יותר כאילו אפשרי שיעזור תמיד יותר לזוז. מתחיל. כשנתחיל נתחיל מפה ונמשיך לכאן. ככה. עכשיו נעבור מכאן לכאן, מכאן לכאן, מכאן לכאן, מכאן לכאן. וככה להמשיך כל הלום עד לפה. שזה בעצם לא הסוף של הלום, זה אחד לפני. בינתיים אתם יכולים להתחיל לעשות את זה תמיד. כשאני עושה אותו, ייקח לי טיפה זמן. לא הרבה, טיפה מאוד. אופס, אף לי הומלה. אז תראה, בבקשה. הבנתי? נפלא. כן.
עכשיו כשמגיעים לאחד לפני האחרון, פשוט עושים לכאן. ככה. עכשיו אנחנו נמשיך מכאן לכאן, וככה נמשיך לאורך, מכאן לכאן, בצבע השני שבחרנו. אני בחרתי את הכתום, אז אני אתחיל מכאן לכאן עד סוף אלום, עד הסוף, עד לכאן, שזה בעצם הסוף. אתם יכולים איתם לעשות בינתיים כשאני עושה. ככה. ועכשיו אנחנו נעבור מפה לפה, וככה נמשיך לאורך עד לכאן, שזה אחד לפני האחרון, שבו אנחנו נעשה מכאן לכאן. אל תתייחסו לרעש. נמשיך הלאה. אחרי שנסיים, כמובן שאתם יכולים לעשות כשאני מסבירה, ככה ילך לכם יותר מהר. במקום לראות את הסרטון כמה פעמים. והנה. זה אמור להיראות ככה. עכשיו הדבר הבא שנעשה, הוא נוריד את כל הגומיות ככה. ותהיה יותר נוח. נוודא שכל הגומיות נמצאות למטה ונמשיך. אוקיי, עכשיו אנחנו ניקח גומיות שחורות והוא יסביר לכם. קדימה אבי. גומיות שחורות. תקלו. עכשיו לוקחים גומיה שחורה. עושים מכאן נתחיל. עושים ככה. שזה אלינו ואז ככה. ככה. ותדגים גם את השני. כלום. ככה. ואז עושים בערך לכל הזה. עכשיו ככה. תקלו. עכשיו. תבינו. אני.
עכשיו אותו דבר, ככה. ואנחנו מגיעים עוד פעם. די שיהיה. אני רוצה לראות. בסדר. אנחנו נגיעים שוב. ואם נגיד שהיה לו בעיות, משהו לא מובן, שיכתוב פה למטה, אני עונה על הכל, מה שתרצו. ואנחנו נמשיך. ככה. כדי שאף אחד לא רואה. כמו שעשינו בקודם, אתם זוכרים? יפה, עכשיו אני אמשיך, והוא יעשה את מה שעושה. כך. נמשיך את מה שלא עשית, ונמשיך. נו די אביב! ואם אתם רוצים אני אעלה עוד פעם את קטעים מסוימים העיקר שתבינו שיהיה לכם כיף וכמובן שתצליחו ויהיה לכם יצא ליד. איפה זה ליאור? מה? רציתי עוד להגיד משהו, כמובן שהכנת הצמידים היא דבר מאוד מאוד מדויק וקשה לפעמים גם, יש כאלה שממש קשה להם, אז מומלץ לעשות את זה מי שעושה את זה פעם ראשונה או שנייה או שלישית או לא יודעת, עדיף שיעשה מול המחשב, מי שכמובן לא זוכר בעל פה, מי שקשה לו משהו כזה, עדיף שיעשה מול המחשב. א', יהיה לו יותר נוח, ב', יצא יותר טוב, ג', לא יהיו טעויות. ואם אין טעויות יצא טוב. ג' ככה. עכשיו אנחנו ניקח גומייה שנקרא לה גומיית מכסה. איזה צבע שבא לכם, איזה צבע שאתם רוצים שיפה. ניקח את המספדה שלנו, נשים את זה בתוך המספדה. נעשה ככה, ונשים, זה בעצם אמור לראות ככה. אנחנו נשים את זה, נתפוס את זה ככה, ונשים כאן. עכשיו כן, זה משנה איפה שמים כל דבר, איך עושים, מה עושים. זה הכנת הצמיד, וזה הכנה לא פשוטה, וצריכים לדייק, לפי הוראות. אני מקווה מאוד שאתם תאהבו את כל הסרטונים שלי, אני משתדלת להסביר לכם טוב. כמובן שמה שאני מסביר עכשיו זה נכון, אבל אני משתדלת להסביר לכם טוב. לאחר ששמנו את גומייה בנושא, אנחנו ניקח את המספדה, ונתחיל בעצם לעבוד איתה. שלב ראשון שנעשה הוא נכניס את המסרגה פנימה, נדחוף את הגומיית מכסה אחורה, ככה, וניקח את הגומייה השחורה, ככה. בזהירות. עכשיו אותו דבר פה, ניקח את הגומייה השחורה שבעצם גומייה ראשונה, ונמשוך עד לאחורה. אותו דבר.
ניקח, נמשוך עד לאחורה. אתם יכולים בינתיים לעשות עד שנסיים. בהצלחה לכם, באמת בהצלחה. זה משהו שהוא לא קל, אבל גם לא קשה, למי שעושה את זה כמה פעמים. אני אקרא מאוד שלכם, ואתם תמשיכו לעשות דברים כאלה. וזה אמור בערך לצאת, לא בערך, בדיוק, ככה. פשוט עד עכשיו. עכשיו אנחנו נעבור בעצם לחלק השני שלנו, שהוא טיפה יותר קשה מראשון. טיפה, לא הרבה. עכשיו אנחנו נעשה אותו דבר. נדחוף את הגומיות. נדחוף את הגומיית מכסה אחורה, וניקח את הגומיה הראשונה אחרי גומיית המכסה, שהיא בעצם זאת. כך. ונעשה אותו דבר, נדחוף, ניקח שפה זה בעצם יצא גומיה האחרונה, נדחוף וניקח את הגומיה האחרונה, ואותו דבר, וגם פה זה יצא גומיה האחרונה, ניקח, נדחוף ועוד. נדחוף וניקח. ועוד. ואתם יכולים בעצם להמשיך. מומלץ לעשות בעדינות כי יש גומיות שנקראות. עכשיו נעבור לאמצע. אנחנו נדחוף את כל הגומיות וניקח את הגומיה הראשונה, שהיא הגומיה הכתומה אצלי, שזה בעצם הגומיה שמלווה את כל האמצע. ואותו דבר נעשה כאן.
בזהירות. אני מבקשת בכל לשון של בקשה, תעבדו בזהירות. יש גומיות שנקראות, ותאמינו לי שזה ממש ממש לא כיף שגומיה נקראת אחרי שעבדתם קשה, כי זה קרה לי מלא פעמים. עכשיו נעשה את אותו דבר. נעבור, נדחף את הגומיית נושא, וניקח את הגומיה הראשונה והאחרונה, שזה בעצם הגומיה שמלווה אותנו לכל האורך. ואם לא יוצא לכם טוב וכל שניה מתפרק לכם באמצע כשאנחנו נוצאים מהלום, סימן שלא עקבתם טוב אחר ההוראות שלי, שכחתם משהו, עשיתם צעד לא נכון, כיוון לא נכון, משהו לא נכון, כי אין מצב שזה סתם יכול להתפרק באמצע או להיקרע. ובעצם אמור להיראות ככה. זה יפה, אסתטי, מסודר, תלוי גם מי עושה את זה, תלוי. אני מקווה מאוד שיצא לכם טוב. הדבר הבא שנעשה זה בעצם נדחוף את זה, את המסרגה לתוך הלום, נדחף אחורה, ככה, ניקח גומי, תביא גומי בבקשה, איזשהו בא לכם צבע, אבל תבחרו צבע שנורמלי בעצם לכל הצבעים האלה שהרבבתם בו. נגיד אני עשיתי כתום, אז אני לוקחת צהוב, זה צבע יפה שמתאים לזה. אתם בעצם שמים את הגומי ככה, מעלים אותו למעלה ושמים במסרגה. עכשיו זה השלב שבו צריכים להוציא מהלום. אני מבקשת בכל לשון של בקשה, תעשו את זה בדיוק, אין לנו מהר. מומלץ לנענע את זה מצד לצד ככה. הנה למשל פה נקרא לי הגומי הצהוב, אתם רואים? אז ניקח גומי אחר, תביא משהו שהוא לא טוב. הנה צהוב חזק, אני מאוד מקווה. לאחר שאתם כבר הוצאתם את הראשון בנורמליות, בלי שיקרה לכם הגומי, אני מקווה,
פשוט מאוד מנענעים מצד לצד, אוקיי? תנענעו מצד לצד, ואז יהיה לכם ממש קל להוציא את זה. בינתיים אני מכינה את השלבים הבאים שאתם מנענעים. ואם נקרא לכם ערביה באמצע, אתם פשוט יכולים להתחיל בהתחלה. בלי עצבים, בלי כעס, בעדינות, בפשטות. אוקיי, סיימתי להכין את כל השלבים הבאים. וככה זה נראה. כשאני יוצאתי מהלום. בינתיים אני מחכה שתסיימו אתם להוציא את הלום, ואני אראה לכם מה צריכים לשלבים הבאים. כמובן שהערכה, כדי שהצמיד יהיה נוח על היד, תביא רגע את היד שלך, כי זה לא ייכנס על היד של אף אחד, גם לא על היד שלו. תראו, לא נכנס על היד, לא ייכנס. אז צריכים הערכה. אתם יכולים לעשות הערכה של 2, של 3, של 1, של 4, של 5, אבל תדעו שצריך שזה יהיה בדיוק על היד, או טיפה יותר או טיפה פחות, איך שאתם אוהבים. אני אבחר את הצבע הוורוד. אני עושה 3, ככה זה מתאים ליד שלי בכל אופן. לא שלי, לא שלי. שלי יותר. אז מה שנצטרך להערכה, 3 גומיות, או 4 או 5, איך שתרצו. יופי. את הלום שלנו כמובן, ואנחנו צריכים שהלום שפה אמור בעצם להיות חץ מכוון אליכם. נתחיל מכאן לכאן, סליחה, מכאן ישר, וכשהתחלנו בעצם מכאן בעצם התחלנו מכאן לכאן, זה כבר התחלה, וכדי להמשיך אותה אנחנו נעשה מכאן לכאן, ואנחנו נמשיך ונוריד למטה כמו שהורדנו תמיד בהתחלה. עכשיו אנחנו בעצם נמתח ונשים כאן כשהערכה קליח ככה וככה.
ככה זה בעצם אמור להיראות. כך. אנחנו ניקח פה את הגומייה האחרונה ונמתח אותה לאחור. אותו דבר כאן, גומייה האחרונה ולאחור, האחרונה ולאחור. עכשיו בעצם אנחנו ניקח את זה ונמתח הצידה, ככה. ניקח את הסי-קליפ שלנו ונכניס אותו לתוך הגבול ונוציא. כמובן שאמרתי שתבחרו צבעים שאתם חושבים שמתאימים. אני לא בחרתי צבעים שמתאימים, אני בחרתי איזה צבעים שהיו לי ואיזה צבעים שיכול להיות. עכשיו בעצם אנחנו גם צריכים להעריך בצד השני. אז אנחנו ניקח את אותו צבע או צבע אחר, מה שתרצו. אני אקח צבע אחר, אני אקח כחול. לא, ניקח ורוד. עכשיו ניקח ורוד. ולקחתי עוד פעם 3 גומיות גדולות. ונעשה כמו שעשינו מקודם. נשים את הגומיות, נניח אותם על הלום. ונוריד. עכשיו ניקח פה את מה שעשינו. ניקח את הכחול ונניח כמו שקודם הנחנו. וניקח את הגומי האחרון לאחורה. עוד פעם גומי אחרון לאחורה. ועוד פעם אחרונה. גומי אחרון לאחור. כמו פעם שעברה, אנחנו פשוט נמתח את הצד הזה לצד של ידו. ניקח את הסי-קליפ שבינתיים שמנו פה ונכניס לתוך, נוציא מהלום, וזה משהו. אני מקווה שאהבתם ושהבנתם. אתם יכולים לכתוב לי פה למטה תגובות באמת שאין לי בעיה עם זה. אתם יכולים לעשות לי לייק או לייק, איך שתרצו. ואני מקווה מאוד שאהבתם, היה לכם כיף והבנתם, ושיהיה לכם יפה על היד או איפה שתרצו לשים. בהמשך אם תרצו, תכתבו לי למטה מה אתם רוצים שאני עוד אעשה. תכתבו לי הערות, דברים לשיפור, המלצות, כל מיני דברים שיעזרו לי לשפר את הסרטונים שלי, או אם אתם רוצים כל מיני דברים שיהיה לכם נוח. אין לי בעיה אם אתם נגיד לא הבנתם איזושהי נקודה מסוימת, אין לי בעיה לעלות את הסרטון מאותה נקודה, רק כדי שתבינו ושיהיה לכם נוח. אז תמשיכו לצפות בסרטונים שלי, כי יש לי פה עוד מלא סרטונים שהכנתי ושרשראות. בבקשה, מלא דברים, ואני גם אסביר לכם טבעת שבעצם היא צהוב לבן, טבעת רגילה. פה יש איזושהי טבעת, לא טבעת, גם לא שרשרת, מין משהו כזה שהמצאתי, משהו. אפשר לסמן אותו בכל מיני דברים, אפשר שגם יהיה ככה, שאפשר לשים אותו ליד. עכשיו את הבאות הן מאוד יפות על היד לפי דעתי.
מה עוד יש לי פה? עוד יש לי תמיד כוכב מתפוצץ מ-1, 2, 3, 4, 5, 6 כוכבים, 6 כאלה. שרשרת ללא רווחים, אני דווקא מאוד מאוד אוהבת אותה. שרשרת יפה, נוחה להכנה קלה, והיא לא מדבדבת בכלל לא בגומיות. היא לוקחת ממש טיפה גומיות. יש פה תמיד כוכב מתפוצץ, רק שלא יש 5 כוכבים. 1, 2, 3, 4, 5 כוכבים. יש פה את הטבעת. את זה אני הכנתי עכשיו. רגע, בסוף. ויש פה את הטבעת שהיא בעצם סינגל משולש. ואולי במשך אם אני ארצה לעשות נגיד טבעת סינגל מרובע, אז אני אעשה סינגל מרובע. את זה עכשיו על זה. הכין את זה. מאוד יפה, סתתי אבל בפעם הבאה אני ממליצה לך שפשוט תבחר צבעים מתאימים, צבעים שמתקשרים אחד לשני, לא מתקשרים בטלפון אפילו הלו, הכוונה למתקשרים כאילו שיש להם קישור אחד לשני, שהם יהיו מתאימים, ושיהיה לך סדר. כן, תודה, תהנו בסרטונים שלנו, ביי. איזה ביי? אני חושבת. עכשיו אני אמשיך לעוד. זה בעצם תמיד הכוכב מתפוצץ הראשון שלי. תסתכלו איך הוא יצא, הוא יצא ממש יפה. תמיד יחסית ממש טוב לפעם ראשונה. זה היה גם התמיד הראשון שעשיתי. הוא עם 6 כוכבים. כמובן שכל דבר שאני עושה פה, נגיד יש פה דברים שהם אותו דבר, אז אני עושה אותם צבעים שונים. ויש פה תמידים שאני מעדיפה לא להראות לכם, לא כי אני אצא מכוערים. כי הם טיפה מסובכים ואני גם לא טיפה זוכרת את השם שלהם. פה יש עוד תמיד רגיל, עוד כוכב מתפוצץ עם 6 כוכבים, טבעת 8 מטולל, עוד שרשרת. שאלה, לא עשיתי איזשהו סדר מסוים, פשוט מה שיצא לי עשיתי. תמיד דווקא אותו ממש אהבתי, את הסדר שלו, את האופן שהכנתי אותו. זה עוד טבעת שהיא עם רווחים. יש פה עוד סינגל משולש. תמיד סינגל משולש. יש פה עוד תמיד סינגל משולש. יש פה תמיד סינגל מרובע. יש פה עוד תמיד סינגל משולש. יש פה עוד תמיד סינגל מרובע. טבעת רגילה בלי רווחים. עוד מין משהו שאתם יכולים להגיד, ביון להגיד שזה מה שבא לכם, או שאתם יכולים לשים את זה ככה ולשים פשוט על היד. טבעת, ויש פה דווקא טבעת שמאוד מאוד אהבתי, שקוראים לה טבעת כוכב, שבעצם נראית ככה. ועוד טבעת כחולה, יפה, חמודה, נחמדה, הכל. אז אני מקווה מאוד שאהבתם, נהנתם, היה לכם כיף, הבנתם, מה שאתם רוצים. עוד פעם לייק, מה שתרצו, ותגובות למטה. אני אשמח לשמוע תגובות, ודברים שקשים ולא קשים שיהיו לכם, אני אשמח לשמוע עליהם הכל. אז מקווה שאהבתם,